sulla pancia, no, no, io Irene, אבל למה אוהבים אותו? כי כנראה הם לא רוצים שיתקרבו למשאית. מה, זה נורמלי? אחרי לא ראיתי דבר כזה. מה זה דבר כזה? אני מצלם את זה. אני מצלם את זה. באמת מצלם את זה. אולי... למה? אבל למה הוא מתנהג ככה? אני רואה שיש לה בעיה בגלגל, אבל מה זה קשור אלינו? יואו, מה זה? בוא נתקשר למשטרה. אין לך אורץ. טוב. למה הוא לא? נו, מה אתה עושה? יום כזה, לפי דעתי אפשר להסתובב לחזור הביתה היום. אולי יש משהו שהם חושדים במצעים. אבל הם לא מרחיקים לנו מספיק. אם קורה משהו לא... תחשבו לנסוע ככה. למה משאית חשודה? אנחנו במרחק מטר ממנו. אז זהו, למה הם לא מרחיקים אותנו? סתם קשקוש נראה. לא, אבל יש לידו מישהו. איך הוא קשקוש? זה הוא קורא שבסעית. לא, אבל הם לא מרחיקים אותנו מספיק גם. אין משהו חשוד במשאית, הוא רואה אותו, אין לו גלגל. מה, זה היה עוצר? אבל הוא היה עוצר את התנועה. זה קשור למשאית. אבל הוא היה עוצר את התנועה. הנה, הוא לא נתן לו. הנה, תראה, הוא לא נתן לו לעבור. עכשיו הוא יברח לו. לא, אבל למה שיברח? אמרנו לו לעבור. לא, לא. אבל למה הוא לא עוצר את התנועה אם זה משהו חשוב? הוא רוצה שנשמור מרחק. אבל הוא לא מרחיק אותנו מספיק. אבל מה, זה... כן, כן, יש פה סיפור, יש פה סיפור. יש פה סיפור, אני מצלמת, אני מצלמת. אז נפלה לסרט, הייתה אותה. איך אתה מסכות, מסכן? כזה עוד לא היה לנו. לא, כזה עוד לא היה. 608 מספק לנו כל פעם אטרקציות אחרות. אבל ככה, מתי נגיע לעבודה עם איזה... לכי תרדי, תשאלי אותו. זה ריקוד המשטרה. לא, בוא נראה, אולי יש דיווח בוואי. אולי יש שם דיווח, רק על הפרעה שיהיה דיווח.